ביום הכיפורים יש שני דברים. הדבר האחד הוא עצם המצווה של לצום ביום הכיפורים, שזה לא קשור אם אדם חוזר בתשובה, לא חוזר בתשובה, עצם העובדה שצם ביום הכיפורים, מלפני שקיעת החמה ועד למחרת לאחר צאת הכוכבים, מקיים מצוות עשה מהתורה ויניתם את נפשותיכם. כלומר, שלא אוכל ולא שותה במשך כל הזמן הזה. ויש עוד עניין ביום הכיפורים, שעל זה נאמר כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותכם, לפני השם תטהרו. שבזה כשאדם מתחרט על עבירות שעשה אותם בעבר, ומקבל על העתיד שלא לעשות את אותם דברים, מתוודה בפיו, ביום הכיפורים ומטהר ומנקה גם סוג מסוים של עבירות שחרטה לבד אין לה את הכוח לנקות ולטהר. אבל ביום הכיפורים הצטווינו בחמישה עינויים. בתורה נאמר, ועיניתם את נפשותיכם. מהם העינויים האלה? לא סתם איסורים שאדם ייקח על עצמו, אלא מה שמוגדר בהלכה. כלומר, שאדם נמנע שלא לאכול ולא לשתות ביום הכיפורים, לא בלילה ולא ביום, וכן לא מתרחץ ואפילו לא מושיט אצבעו הקטנה במים, אם לא שהוא יתלכלך, אם יתלכלך במשהו זה משהו אחר. אבל סתם רחיצה שהיא לא לצורך ניקוי לכלוך כלשהו, או כשיוצא מהשירותים, אז ודאי שנוטל ידיים, רק נוטל ידיו עד סוף קשרי האצבעות ולא עד סוף היד, גם כשקם בבוקר נוטל עד סוף קשרי האצבעות. וכן לא סך את עצמו לא בשמן ולא בכל המשחות של הקרמים למיניהם. ביום הכיפורים צריך להימנע גם מזה. וכן לא נועלים נעלי אור, אלא רק נעלי בד או נעלי גומי, כמו נעלי ספורט וכדומה או נעלי בית וכן הלאה. וכן תשמיש המיטה, כלומר אסור לו לשמש עם אשתו ב-24 שעות האלה של יום הכיפורים. אז נמצא שיש לנו חמישה דברים, אכילה ושתייה, שיחה, נעילת הסנדל, תשמיש המיטה ורחיצה. אלה חמשת הדברים שאסור לנו לעשות אותם ביום הכיפורים. מלבד מלאכה, שלא עושים מלאכה, כלומר כל הדינים שיש לנו בשבת, שלא מדליקים חשמל ולא נוסעים, כל ההלכות האלה יש אותם גם ביום הכיפורים, שלא עושים שום מעשה של מלאכה. מה קורה במצב שאדם חולה ביום הכיפורים? או אישה הרה, או אישה יולדת, או ילד, לפעמים ילד מתעקש דווקא שהוא רוצה לצום ביום הכיפורים. מה הכללים בדברים האלה? אז נלך לפי סדר. ראשית, ילד, כשהוא ילד קטן, פחות מגיל 9, אסור לו לצום ביום הכיפורים, גם הוא מתעקש ומבקש ומתחנן להורים, אסור להם לוותר לו, צריכים לעמוד על זה שהוא יאכל ביום הכיפורים. מגיל 9 עד גיל 11, מחנכים אותו לשעות. מה זה לשעות? כלומר, מאחרים לו את הארוחת בוקר. אם הוא היה רגיל לאכול ב-8, אז יאכל ב-9, במקום 9 יאכל ב-10. כלומר, מאחרים קצת את הארוחת בוקר, זה חלק מהחינוך שהוא מתחנך לקראת הצום ביום הכיפורים. אם הגיע לגיל 11, בין אם מדובר בבן, שזה שנתיים לפני בר מצווה, בין אם מדובר בבת, שזה שנה לפני הבת מצווה, אז תלוי בכוח שלהם. אם באמת הם מסוגלים, יש הרי הבדלים, יש ילדים שהם קטנים יותר, חלשים יותר, יש ילדים חזקים יותר. אם הם מסוגלים כבר לצום כל היום ורוצים לצום כל היום, אז יכולים לצום, וטוב שיצומו יום שלם עד מוצאי יום הכיפורים. אבל אם הם חלשים, קצת קשה להם, אז יצומו עד חצות היום, כלומר עד יום כיפור בצהריים. אם גם זה קשה להם, אז רק לפי שעות. מכיוון שעדיין לא התחייבו במצוות, הבן עוד לא הגיע לגיל 13, הבת לא הגיע לגיל 12, אז הכל תלוי במצב לפי העניין. טוב להרגיל אותם להתחנך לצום ביום הכיפורים, אבל אם רואים שהם חלשים, קשה להם, אז ודאי שלא מכבידים עליהם, אלא הכל לפי כוחו של הילד. לאחר שהגיעו לגיל 13 בבן וגיל 12 בבת, שזה גיל שהם חייבים במצוות, כאן כבר מעיקר הדין צריכים לצום במשך כל יום הכיפורים, כלומר מסמוך לשקיעה של ערב יום הכיפורים, ט' בתשרי, ועד מוצאי יום הכיפורים לאחר צאת הכוכבים. אבל גם בזה כמובן שצריך לעקוב ולראות, מצוי מאוד שאצל ילדים שאפילו שהם חלשים, אבל רוצים ככה להראות שהם מסוגלים, בפרט כשמספרים לחברים, אני צמתי כל היום וכן הלאה, אז זה דבר שיכול לדרבן אותם לצום, אפילו במקומות שהם עלולים לסכן את עצמם. צריך לזכור שאחרי הכל, גם אם מדובר בילד מעל בר מצווה או ילדה מעל בת מצווה, אם מדובר בחלשים,
ההורים צריכים לעקוב אחריהם במהלך יום הכיפורים, ולראות שאם מגלים סימנים של מצוקה, לבדוק שחלילה לא יסכנו את עצמם. וזה בעצם הכלל הבסיסי של כל הלכות הצום ביום הכיפורים, שכל המצווה מהתורה לצום ביום הכיפורים, זה דווקא באופן שהאדם לא נכנס חלילה לסכנת חיים. אבל אם עלול להיכנס לסכנת חיים, מכיוון שהוא חולה, ויש בזה סכנה לא חוסר נוחות, אלא חלילה עלול ממש להיכנס לסכנת חיים, או אישה הרה שעלולה להפיל את העובר אם היא תצום. שוב, תלוי במצב של האישה. בדרך כלל נשים הרות יכולות לצום ולא קורה שום דבר. אבל אם יש חשש, סכנה מכל מיני סיבות, או מכיוון שהיא חלשה, או שהיא לא מרגישה טוב, או שקרה משהו, שהיא מרגישה שאם היא תצום, עלולה חלילה לסכן את העובר, אז ודאי שבמקרה כזה, אם לפני כיפור יש עדיין זמן, אז כדאי להתייעץ, לשאול רב, כל מקרה לגופו. אבל אם ביום הכיפורים עצמו, אישה הרה מרגישה שיש חלילה סכנה, או לה, או לעובר, אפילו שהעובר עדיין לא בא לעולם, אבל מדובר כאן בנשמה שכבר נמצאת בעולם, הארי הקדוש אומר שלאחר 3 ימים מתחילת ההיריון, יש כבר נשמה שלמה בעובר. הרי מדובר כאן בביצית מופרית שהיא כבר נפרדה מגוף האישה, היא לא מקבלת חיות מגוף האישה, מקבלת מזון, אבל החיות היא חיות עצמאית, יש לה כבר נשמה. כל יום משלושת הימים הראשונים אומר הארי ז"ל, שהעובר מקבל עוד 6 חלקים של נשמה. ביום הראשון 6, ביום השני עוד 6, ביום השלישי עוד 6, סך הכל יש לו 18 חלקים, שאז הוא כבר הופך להיות נשמה שלמה, לאחר 3 ימים מאז תחילת ההיריון, כלומר מאז ההפריה של הביצית. ובאמת רואים שזה הולך ומתפתח, אפילו שאין שום חיות ושום חיבור מבחינת הנשמה של האימא, יש כאן כבר נשמה עצמאית. הוא אומר שזה גם נרמז, כשיש 6 חלקים כפול 3 ימים, זה 18 בגימטריה חי, לרמז שמעכשיו זה יצור חי לכל דבר. אז ודאי שאם יש חשש סכנה ביום הכיפורים, או לאישה או לעובר, אפילו אם יש ספק בדבר, אז כן צריכה לאכול ולשתות. תכף נראה בהמשך שכשמותר לאכול ולשתות, באיזה אופן יהיה מותר לאכול ולשתות לחולה או לאישה הרה וכדומה. לכן אמרנו שגם ילד שהוא מעל גיל בר מצווה, כתוב בתורה, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, על המצוות של התורה נאמר, וחי בהם, אומרים חז"ל, מה זה וחי בהם? ולא שימות בהם. כלומר, אף על פי שהאדם נברא, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, והוא מצווה אותו, לכאורה היה צריך על כל מצווה למסור נפש, בורא עולם ברא אותו, אומר לו תעשה כך, היה צריך להתאבד בשביל בורא עולם. אבל הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר לו בתורה, אמנם נתתי לך מצוות וחוקים, אבל תדע שהחוקים האלה נועדו, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. אם חלילה זה גורם לך לסכנת חיים, אז ודאי שכל התורה נדחית מפני פיקוח נפש. חוץ משלושה עבירות, מתוך 613 מצוות שיש בתורה, יש רק 3 שכביכול האלוקים אומר לאדם, אם זה לא שווה שתחיה, כמה שאני אוהב אותך ורוצה שתחיה, אם זה לא שווה. שזה עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אלה 3 הדברים היחידים, אבל כל השאר, יום הכיפורים, שבת, הכל נדחה מפני פיקוח נפש. ולא רק במקום שיש ודאי סכנה, אלא אפילו במקום שיש רק ספק סכנה. כלומר, שאם הוא יצום בכיפור, אולי הוא יסתכן ואולי לא. עלול להיכנס לסכנת חיים. אפילו על הספק, ודאי שמחללים את יום הכיפורים ואת השבת וכל מה שצריך, שלא להיכנס חלילה לחשש סכנה. אפילו אם בשמיים יודעים שבמקרה הזה באמת לא הייתה סכנה. אבל הוא לא ידע, הוא באמת הרגיש, יכול להיות שיש פה סכנת חיים. באופן כזה מחללים את השבת, מחללים יום הכיפורים, ואין עליו שום תביעה לאחר מכן. ובאמת חולה שהרופאים אומרים לו שאם הוא יצום ביום הכיפורים, עלול להיכנס לסכנת חיים. לא רק שמותר לו לאכול ביום הכיפורים, אלא הוא חייב לאכול ביום הכיפורים. ואם הוא יצום ביום הכיפורים, הוא עובר עבירה. אם מבחינה הלכתית הוא צריך לאכול, והוא לא, הוא רוצה, ככה הרגש שלו לא נותן לו, אומר תשמע, אני כבר 60 שנה צם כל יום כיפור, פתאום עכשיו לאכול, אני לא מסוגל. אומרים לו, אבל סכנת חיים, הוא מוכן לסכן את חייו. צריכים להביא תלמידי חכמים שישבו איתו ויסבירו לו שאסור לו לצום ביום הכיפורים. הדין הזה הוא בין בחולה ובין באדם זקן מאוד שטש כוחו מחמת זקנה. יש מצבים שאדם אמנם בריא, אבל הוא הגיע לגיל כזה שכבר אין לו יותר, ממש החולשה של הגוף מחמת הזקנה היא כל כך גדולה, עד כדי שהרופאים אומרים לו שאם אתה לא תיתן תזונה יומיומית לגוף,
אתה עלול להיכנס לסכנת חיים. הוא אומר, אבל אני בריא. נכון, אבל אם הרופאים אומרים לו שלפי מצבו, לפי גילו, גיל זקנה, זה גיל שהוא צריך לאכול ביום הכיפורים, מצווה שיוכל ביום הכיפורים. כי תמיד צריך לזכור שעבודת השם, אסור שהיא תהיה מתוך רגש, שמתחשק לי כך. עובדים את השם כי זה רצון השם. למה צמים ביום הכיפורים? כי הקדוש ברוך הוא ציווה לצום ביום הכיפורים. אז אם במקרה מסוים הוא מצווה את האדם תאכל ביום הכיפורים, אז כמו שהחבר שלו מקיים שכר, מקיים מצווה ומקבל שכר על זה שהוא צם, האדם הזה מקיים מצווה ומקבל שכר על זה שהוא אכל. כי זה רצון השם שהוא יחיה ולא חלילה ייכנס לסכנת חיים. אישה הרה, כמו שהזכרנו קודם, אם יש חלילה חשש סכנה לה או לעובר, יש לה דין של חולה שיש בו סכנה, אפילו ספק סכנה, בדיוק כמו שהרופא אומר שצריך לאכול ולכן היא צריכה לאכול. אישה מניקה, התינוק כבר נולד, ברוך השם, היא בריאה, התינוק בריא, הכל בסדר, והיא מניקה אותו. רצוי מאוד שבימים שלפני יום הכיפורים, גם אם הוא תינוק שבדרך כלל יונק רק ממנה, אם אפשר קצת להרגיל אותו שיוכל אבקת חלב כמה ימים, אי אפשר להתחיל בזה ביום הכיפורים, אבל להתחיל קצת לפני, לראות שהוא משתלב עם האבקת חלב, שהוא מסתדר עם זה, ובמקום יניקה שביום הכיפורים, היא תוכל לשלב קצת להניק וקצת לתת לו מהבקבוק, כדי שיהיה טוב גם לו וגם לה, זה ודאי הדבר הטוב והנכון ביותר. אבל אם התינוק רגיל ליניקה, יונק רק ממנה, והוא לא מוכן בשום אופן, יש תינוקות, הוא רוצה רק יניקה, הוא לא מוכן לאכול בשום פנים ואופן, שום תזונה אחרת ולא מבקבוק. אז כאן ודאי שהיא צריכה להניק אותו, ביום הכיפורים. אבל הבעיה שאם היא תניק אותו, היא עלולה להתייבש, או שהחלב ייפסק, ובסופו של דבר יהיה נזק גם לה וגם לתינוק. אז במקרה כזה צריך לשקול כל מקרה לגופו. אם היא רואה שאישה חזקה ובריאה ומסוגלת על ידי תזונה נכונה וטובה בערב יום הכיפורים, היא יכולה להעביר את יום הכיפורים בשלום, על ידי שהיא כמובן תנוח בבית, אישה כזו לא צריכה לצאת לבית כנסת, לא רק אישה כזו. כל אדם שהוא לא מרגיש טוב, הוא לא במצב של סכנה, אבל הוא יודע שאם הוא ילך להתפלל בבית הכנסת, עלול חלילה להגיע לסכנה. ככה הוא לא בסכנה, הוא לא כך מרגיש טוב, אבל הוא לא נמצא בסכנת חיים. אבל אם יצא, בפרט עם יום כיפור חם, שימים, יש שנים שימי כיפור מאוד חמים, והוא יוצא לבית הכנסת, בפרט אם יש צפיפות ואין מיזוג, ועלול להגיע שם לחשש סכנה, אז ודאי שעדיף שיתפלל בבית, ולא ילך להתפלל בבית הכנסת. בין גבר, בין אישה. יש נשים שמצד המנהג של דורות רבים, נוהגות ללכת לבית הכנסת בשעת נעילה, כל נדרה ונעילה. כל נדרה זה קל, זה תחילת הצום. נעילה זה לקראת הסוף, יותר קשה. זה מנהג מאוד חשוב, להיות גם בכל נדרה, גם בנעילה, זה מנהג יפה וחשוב שגם נשים נמצאות בבית הכנסת. אבל אם היא מכירה את עצמה, שאם היא תצא לבית הכנסת, עלולה להיחלש, ועלולה להגיע למצב שהיא תצטרך להפסיק את הצום, ולאכול או לשתות לפני שהסתיים הצום, עלולה להיכנס לסכנה. אז ודאי עדיף שהיא תישאר בבית ולא תצא, על אף החשיבות של התפילות בבית הכנסת, כי הצום עצמו יותר חשוב מאשר תפילה בבית הכנסת. יותר מזה, לפעמים אישה לא מרגישה טוב, והיא נמצאת בבית עם הילדים, יש לה ילדים קטנים שהיא מטפלת, ובעלה הולך לבית הכנסת, יש תפילות, יש סליחות, תפילה מאוד ארוכה. ועצם העובדה שהיא נמצאת לבד בבית בלי העזרה של בעלה, זה יכול להחליש אותה, כי היא גם צמה וגם מטפלת בילדים הקטנים. עד כדי שעלולה להגיע למצב סכנה, אם יש לה קצת כאבי ראש, לא מרגישה טוב, ועלולה חלילה להגיע לסכנה, או שהיא בהיריון, או שהיא מניקה, שאומנם היא יכולה לצום, אבל על ידי הטיפול בילדים והעניינים האחרים שיש בבית, עלולה להגיע למצב שהיא תצטרך להפסיק את הצום. באופן כזה צריכים להורות לבעל, שאומנם יתפלל בבית הכנסת, אבל שלא יהיה כל התפילה בבית הכנסת, שיהיה במקומות העיקריים. למשל, שיהיה בתפילה עד לאחר העמידה, ואחר כך יחזור הביתה אחרי תפילת שחרית, שיש בבית הכנסת עוד איזה שעה של סליחות, אז הוא במקום סליחות יהיה בבית, יעזור לאשתו עם הילדים. אחר כך יחזור לתפילת מוסף, ושוב בסליחות יבוא הביתה, כלומר יהיה במקומות העיקריים. או שכשיהיה שינה, אז הוא יקום להתפלל בנץ, זו גם אפשרות, שיש בתי כנסת שמתפללים כבר בנץ החמה, אז יקום להתפלל יותר מוקדם, וכך יוכל להגיע יותר מוקדם ולעזור לה, אבל תמיד הקו המנחה שצריך להיות, מה כנגד מה ביום הכיפורים, שלא יהיה מצב שהוא נמצא בתפילה ומהדר בתפילות, ואשתו שם בבית קורה תחת הנטל, עד כדי שעלולה להגיע למצב שהיא תצטרך להפסיק את הצום ולהתחיל לאכול.
לגבי מניקה, אז כמו שאמרנו, שאם המצב הוא שהתינוק חייב לנוק ממנה, ואם היא תניק אותו עלולה להתייבש, והחלב יתייבש, עלולה להגיע למצב שאחר כך לא יהיה חלב לתת לתינוק, אז באופן כזה יהיה מותר לה לשתות ביום הכיפורים, בדרך כלל למניקה מספיק שתייה, היא לא צריכה גם לאכול. אבל תמיד טוב במצבים כאלה להתייעץ עם רב, לשאול כל מקרה לגופו. יש היום גם בדרך כלל לקופות חולים, יש מוקד טלפוני שמשיב לשאלות של כל מי שפונה אליהם, עם צוות של רבנים, של רופאים. בימים שלפני יום הכיפורים, יש מוקדים כאלה שתמיד טוב להתייעץ ולברר, או לרב השכונה, רב העיר. תמיד יש עם מי לשאול בטלפון, אפשר אפילו מעיר לעיר היום, אפשר לברר ולבחון ולבדוק כל מקרה לגופו. אבל הכלל בזה, שאם חלילה עלולה להגיע למצב שלא יהיה לחלב לתת לילד, והוא רוצה דווקא יניקה, הוא לא רוצה מטרנה וכדומה, באופן כזה יהיה מותר לה לשתות ביום הכיפורים, גם בזה נראה בהמשך שכשמותר לאכול או לשתות, באיזה אופן יהיה מותר, כלומר מה הכמות ובאיזה שיעורים של זמנים, כדי שלא יצטרף לאיסור חמור של אכילה, אלא במינימום לצמצם את ההיתר של האכילה למה שבאמת נדרש. חולה, אם אין בו סכנה, כלומר הוא לא מרגיש טוב כל כך, אבל גם אם הוא לא יאכל וישתה לא יקרה כלום. זה חולשה, הוא יצטרך לשכב במיטה, אבל אין חשש שהוא יגיע חלילה לסכנת חיים. בגלל החומרה של יום הכיפורים, חולה שאין בו סכנה, אסור לו לאכול ולשתות ביום הכיפורים. אז ישכב במיטה, יהיה לו קצת קשה, זה הניסיון שלו של היום הכיפורים הזה, אבל מכיוון שאין בו סכנה, אין יותר לאכול ולשתות ביום הכיפורים. לגבי תרופות, הוא חולה שאין בו סכנה, אבל רוצה לקחת תרופות. הוא אומר, בסדר, אני לא אוכל ושותה, אבל תרופות הוא רוצה לקחת, כמו אקמול וכדומה. אז זה תלוי. אם הוא יכול לבלוע את התרופה שאין בה טעם טוב, אם יש טעם טוב, זו בעיה. אבל תרופה שאין לה טעם טוב, כמו כדור אקמול, ויכול לבלוע את זה בלי מים, באופן כזה יהיה מותר לו. מכיוון שהוא לא אוכל ולא שותה, אלא רק בולע את התרופה, על פי שיש בו איזה חומר שנכנס לו לגוף, אבל זה תרופה, זה לא מזון, באופן כזה יהיה מותר לו לבלוע את התרופה, אבל עם מים יהיה אסור, כי המים עצמם הם שתייה. ואם זה סוג של כדור, כדור קטן שיש לו טעם, ואם הוא ינסה לבלוע בצורה כזאת, הוא נהנה מהטעם שלו ביום הכיפורים, באופן כזה יהיה חייב להכניס את הכדור הזה אל תוך, כמו שיש באנטיביוטיקה, כזה מעטפת ניילון קטנה כזו, ושבתוך זה שמים את החומר הפעיל, גם כאן יהיה מותר לו לקחת את הכדור הקטן, אפשר לרכוש בבתי מרקחת רק את המעטפת הזו של הניילון, כמו שיש לאנטיביוטיקה, יכניס את זה פנימה ויבלע, ושוב בלי נוזלים, דבר שהוא לא קל, לא קל לבלע בצורה כזו. אבל מכיוון שהוא חולה שאין בו סכנה, אין היתר לאכול ולשתות ביום הכיפורים. מה שאין כן חולה שיש בו סכנה, זה דין אחר לחלוטין. ברגע שיש סכנת חיים, כל הדינים של יום הכיפורים מתבטלים בפניו, בכל מה שנוגע להציל אותו מסכנת חיים, לא מעבר לזה. לכן אדם שהוא חולה שיש בו סכנה, והרופא אומר לו שהוא חייב לקחת תרופות מסוימות, לבלוע אותן, מסוגל לבלוע, הוא לא צריך לאכול ולשתות, אבל הוא צריך את התרופות, יכול לראות אנשים בריאים שמסתובבים בריאים ושלמים כאחד האדם, אבל כל מה שמסתובבים בריאים זה בגלל שהם נוטלים כדורים מסוימים, שהם נותנים להם את היכולת לתפקד בחיי היום יום. אבל בלי זה הוא נכנס לסכנת חיים. אדם כזה מותר לו לבלוע את הכדור לכתחילה, ישתדל בלי מים, ואם אין ברירה, הוא לא יכול בלי מים. בלי מים אז הוא לא ישתה את זה בכלל. והוא חולה שיש בו סכנה. באופן כזה מותר לו לקחת מעט מים, כמה שנדרש רק כדי לבלוע את הכדור, ויבלע את המים, מכיוון שמדובר ביש בו סכנה, אז זה דין אחר לחלוטין. מי מוסמך לקבוע האם האדם הזה מוגדר חולה שיש בו סכנה? כשרופא אומר לחולה, אם תצום ביום הכיפורים, זה מסוכן בשבילך. לא שוודאי שתמות, אבל עלול להיכנס לספק של סכנת חיים. משפט כזה של רופא כבר הופך את האדם למותר לאכול ביום הכיפורים, ובלבד שהרופא הזה הוא לא אנטי דתי. כלומר, אם הרופא הזה, אף על פי שהוא לא שומר מצוות, אבל הוא שקול, הוא לא מזלזל ביום הכיפורים. אפילו גוי, גם רופא גוי שאומר, תשמע, אתה צריך לאכול ביום הזה, ואם לא תאכל, זה סכנת חיים, שומעים לרופא גוי ואוכלים. אבל אם אתה חושש שייתכן שאתה יכול להסתדר ביום הכיפורים גם בלי לאכול ולשתות, רק הרופא הזה אין לו ערך ליום הכיפורים, בשבילו זה, הוא צוחק על אלה שצמים ביום הכיפורים.
הוא לא מבין את המשמעות של הדברים. ולכן הוא חושב עוד שהוא עושה לך טובה, אומר לך, תאכל בכיפור, זה בסדר, תאכל, אני רופא, אני אומר לך לאכול. ברגע שיש חשש כזה, ודאי שלא סומכים עליו, חייבים להתייעץ עם רופא נוסף. מה קורה כשיש ויכוח בין החולה לבין הרופא? הרופא אומר לחולה, אתה יכול לצום, לא יקרה לך כלום. נכון, אתה לא מרגיש טוב, אבל אתה לא נמצא ברמה של סכנת חיים. אתה יכול לצום. והחולה מרגיש בתוכו, אם אני אצום ביום הכיפורים, אני עלול להיכנס לסכנת חיים. והוא שקול, זה לא אדם שהוא לא שפוי. הוא שפוי ושקול, מבין את המשמעות של יום הכיפורים, אבל יחד עם זאת הוא מרגיש בתוכו, שאם אני לא אוכל ביום הכיפורים, אני אכנס לסכנה. אבל הרופא אומר לי, אתה לא צריך. לא צריך לאכול, אתה יכול לצום. מה הדין במצב כזה? חייב לאכול ולשתות ביום הכיפורים. אף על פי שהרופא אומר לו, אתה לא צריך לאכול. אבל אם הוא מרגיש שהוא זקוק למזון ולשתייה, ובלי זה הוא ייכנס לסכנת חיים, והוא יודע, זה לא סתם דמיון, אלא הוא מרגיש על עצמו, אני עלול להסתכן. חז"ל אומרים על הפסוק, לב יודע מרת נפשו. האדם מרגיש את עצמו יותר ממה שהרופא מרגיש אותו. וגם אם הרופא לפי שיקול דעת, החוות דעת הרפואית שלו אומרת, שהחולה הזה יכול להעביר יום שלם עם צום את כל היממה הזאת ולא יקרה לו שום דבר, אבל אם החולה מרגיש אחרת, אז יכול לאכול ולשתות ביום הכיפורים, כי לב יודע מרת נפשו. מה קורה כשיש ויכוח בין הרופאים? והחולה אומר, אני לא יודע. אני לא יודע אם אני צריך לאכול או לא. יכול להיות שאני יכול לצום, יכול להיות שלא, אין לי דעה. ויש שני רופאים, רופא אחד אומר לו, אתה צריך לאכול, אם לא אתה תיכנס לסכנת חיים. הרופא השני אומר לו, אתה לא צריך, אתה יכול לאכול, אתה יכול להעביר את היום הזה עם צום ולא יקרה לך שום דבר. והחולה אומר שהוא לא יודע. אם הוא יודע שהוא צריך, אז אמרנו אפילו נגד דעת רופא. אבל כאן יש שני רופאים, אחד אומר כן, השני אומר לא, והוא עצמו אומר אני לא יודע. באופן כזה שומעים לרופא שאומר שצריך לאכול ולשתות. למה? כי פיקוח נפש זה אפילו על ספק סכנה. ואם הוא לא יודע, והרופא אומר אחד כן, השני אומר לא, זה משהו אחר. אבל מה קורה אם שני רופאים אומרים, הוא לא צריך לאכול. ורופא אחד אומר, לדעתי הוא כן צריך לאכול. והחולה אומר, אני לא יודע, אז פה מכריעים לפי שני הרופאים. כי יש פה שני רופאים, שזה חוות דעת יותר רצינית, מאשר הרופא האחד שאומר שהוא לא צריך, שהוא כן צריך לאכול ולשתות. ושוב, כל זה באופן שהחולה עצמו אומר לא יודע. כי אם דעתו שהוא כן צריך, אז בזה כל הדעות האחרות יורדות ושומעים לחולה בעצמו. אבל כל זה בגלל שרק רופא אחד אומר שהוא צריך לאכול. ושני רופאים אומרים שהוא לא צריך לאכול, ואדם עצמו אומר שהוא לא יודע. אז באופן כזה אומרים לו בסדר, אז אתה יכול לא לצום, כי שניים אומרים שאתה יכול להסתדר גם בלי לאכול, אז תצום. אבל אם יש שני רופאים שאומרים שהוא צריך לאכול, אפילו אם 100 רופאים יבואו אחר כך ויאמרו שהוא לא צריך לאכול, מכיוון שיש פה כבר דעת של שני רופאים שאומרים שהוא צריך לאכול, שומעים לשני הרופאים האלה והוא כן צריך לאכול. הוא לא יודע אם כן או לא. שניים אומרים שכן, זה מיד מכריע את הכף. אם יש שני רופאים אומרים שלא, הוא לא צריך לאכול. ורופא אחד אומר שכן, אז אומרים אולי רופא אחד טעה. בו עצמו לא יודע, אז אומרים טוב, יש פה שניים שאומרים שאתה לא צריך לאכול, אז אל תאכל. אבל אם יש שניים אומרים, יש פה חוות דעת של שניים שאומרים שהוא צריך לאכול. זה הופך להיות משקל כזה כבד, שאפילו 100 רופאים אומרים שהוא לא צריך לאכול, שומעים לשניים האלה, כי מדובר כאן בספק סכנה, וכמובן, כמו שהזכרנו קודם, לא מדובר ברופאים שמזלזלים ביום הכיפורים, אלא ברופאים שגם אם בעצמם לא שומרים, אבל מבינים את הערך ונותנים חוות דעת מקצועית, אמיתית ונקייה. נעבור כעת לדין של יולדת. יולדת ביום הכיפורים, היא כבר עם צירים לקראת לידה, אז ודאי שהיא כבר נכנסת למצב של סכנה, ומותר לה לאכול ביום הכיפורים, אף על פי שעדיין לא ילדה. גם אישה שהיא כבר ילדה, אם היא בתוך 3 ימים ללידה, יש לה דין של חולה שיש בו סכנה, שאוכלת ביום הכיפורים. זאת אומרת, אישה ילדה יום, יומיים או 3 ימים לפני יום הכיפורים, ויש מחלוקת איך מודדים את הזמנים האלה. להלכה, מקלים בדיני נפשות, לכן הולכים לפי הדעה הכי מקלה, שלוקחים 72 שעות, מכניסת יום הכיפורים, לוקחים 72 שעות אחורה. אם היא ילדה בתוך ה-72 שעות האלה, יש לה דין של יולדת שצריכה לאכול ביום הכיפורים. אף על פי שאומרת, תשמע, אני ילדתי שלשום, אני חזקה, בריאה, אני יכולה לצום ביום הכיפורים, הלידה הייתה רגילה, הכל היה בסדר, וכל זאת אומרים לגברת, תשבי לאכול ולשתות, מכיוון שאישה יולדת תוך 3 ימים בלידה, היא במצב של סכנת נפשות,
חז"ל אומרים שאיבריה מתפרקים בשעת הלידה. כשהתינוק יוצא הוא גורם לזעזוע בכל מערך העצמות אצלה, ועד שלושה ימים גיא אומרת אני מרגישה טוב, על פי ההלכה יש לדין של חולה שיש בו סכנה, שאוכלת ביום הכיפורים. ואפילו שיש דעה שמודדים את שלושת הימים בצורה שקצת מצמצמת את הזמנים, להלכה נוקטים כדעה של 72 שעות, 24 כפול 3, 20, אז ממילא הגענו 72 שעות מכניסת יום הכיפורים, לוקחים אחורה 72 שעות, אם ילדה בתוך הזמן הזה, יש לדין של יולדת, ואז חולה שיש בו סכנה. ככה ההגדרה שלה. לאחר שלושה ימים, כלומר, היא ילדה לפני ארבעה ימים, לפני חמישה ימים, משלושה ועד שבעה ימים לפני יום הכיפורים, אם אז היא ילדה, תלוי במצב שלה. שואלים אותה, איך את מרגישה? את רוצה לאכול? נותנים לה שתאכל. היא אומרת לה, אני מרגישה שאני יכולה לצום, אז שתצום. כלומר, הכל תלוי כבר בתחושות שלה. לא כמו תוך שלושה ימים שבכל מקרה אוכלת ושותה, אלא בין שלושה לשבעה, תלוי בתחושות שלה. התחושה שלה שהיא כן זקוקה, אז נותנים לה, התחושה שלו, אז לא. משבעה ימים והלאה, יש לדין של אדם רגיל, כמו כל אפילו חולה שאין בו סכנה, הרי אין לו יותר לאכול ביום הכיפורים. בדרך אגב, מכאן נלמד, כמה פעמים דיברו איתי גברים על תינוק שנולד, ורוצים לקרוא לו בשם מסוים, והאישה מתנגדת, רוצה שם אחר. עוד מעט הברית. והם מתווכחים בימים שאחרי הלידה. האישה רוצה שם כזה, הוא רוצה שם אחר. או שהאישה רוצה שהברית יהיה ליד הוריה, והוא רוצה בעיר אחרת, ליד הוריו. ומתווכחים ומגיעים לכעסים, ובאים להתייעץ מה עושים עם מצב כזה. תמיד אני אומר להם, תלמדו מההלכה, עד כמה יש התייחסות מיוחדת ליולדת. רואים שעד שלושה ימים יש לדין של חולה שיש בו סכנה, שהיא אוכלת ביום הכיפורים. משלושה ועד שבעה, עם ההרגשה שלה שהיא צריכה לאכול, אוכלת. זאת אומרת, בהלכה מתייחסים לאישה כאל מצב לא פשוט לאחר לידה. ודאי שזה לא זמן לוויכוחים עם האישה, אם הברית יהיה פה, יהיה שם. הבעל צריך יותר ללכת לקראת אשתו. הוא רוצה שהברית תתקיים ליד הוריו, שידון איתה על זה לפני הלידה, בחודש התשיעי, בשמיני, אז שידברו. רוצים להתווכח, שיתווכחו אז, יגיעו לאיזה הסכמה ביניהם. אבל לאחר הלידה, ודאי שצריך להיזהר, לא להלחיץ את האישה, בפרט שהיא עוברת שינויים בגופה, שינויים מאוד קיצוניים, שהייתה רגילה לשאת בתוך הילד, ועכשיו פתאום מרגישה ריקה כזו. גבר לא מבין את התחושות האלה של אישה. ואיבריה מתפרקים בשעת הלידה. הימים שאחרי לידה הם ימים שלא מתאימים בכלל לוויכוחים ולדיונים. אדרבה, הבעל צריך לתת הרבה תמיכה לאשתו, הרבה עידוד, הרבה שמחה, לשבח אותה, להודות לה, לפאר אותה, לתת לה הרבה חיזוקים נפשיים. אמנם פיזית הם אסורים במגע לאחר הלידה עד שיגיע הזמן שהיא תספור שבעה ניקים ותטבול במקווה, אבל מבחינה נפשית צריך לתת לה את כל העידוד, את כל התמיכה, ובוודאי שזה לא זמן לוויכוחים ודיונים. אפשר ללמוד את זה, לראות אפילו יום כיפור. היא מחללת, נותנים לה שתאכל ביום הכיפורים, זה לא נקרא חילול, היא לא צריכה לעשות על זה תשובה. זה מצווה, אם היא צריכה לאכול, אז זו מצווה בשבילה. היא צריכה לשמור על בריאותה בימים האלה, וודאי שהבעל צריך לעזור ולסייע ולתמוך, ולא חלילה להפריע ולהזיק באותם הימים, כי הנפש כידוע מאוד משפיעה גם על הבריאות של הגוף. נעבור כעת לכמויות והשיעורים של האכילה, באופן שמותר לאכול ביום הכיפורים, האם מותר לאכול בלי חשבון או לפי גבולות מסוימים. התשובה היא, צריך להכין לפני יום הכיפורים, ואם לא, אז מכינים ביום הכיפורים עצמו, כמויות מסוימות לאכילה. כלומר, אם ידעו לפני כיפור שצריכים לאכול בכיפור, אז צריך לשקול לפני כן בכמויות כמה לאכול. למה בעצם שלא יאכל החולה לפי כל כמות שעולה בידו ובדעתו? התשובה היא, אמנם ביום הכיפורים אסור אפילו לטעום טיפת מים שלא כדין, ואסור לאכול אפילו פירור קטן של דבר מאכל. אבל יש הבדל בדירוג של חומרת הדברים. השיעור שיש עליו חיוב קראת, שעליו נאמר, יקראת, יקראת הנפש ההיא על אדם שאוכל ביום הכיפורים, כלומר שנשמתו נחרטת מאילן הנשמות, פה אתה רואה אותו מתהלך כרגיל, אבל בפועל אין לו את היניקה והחיות הרוחנית שהנשמה קיבלה, כי עבר איסור קראת של אכילה ביום הכיפורים. איסור קראת הוא מחכותבת הגסה. חכותבת זה תמר בגודל גדול. יש הרי בדרך כלל שיעור של כזית. כל אדם שאוכל כזית, שזה 27 גרם של נבלות וטרפות, חייב מלכות. כשהיה בית המקדש קיים, היו מלכים אותו.
גם פחות מזה אסור, אבל מכזית יש חיוב מלכות. ויש שיעור קבצה. שיעור קבצה זה פעמיים כזית. שיעור של 56 גרם. אך הכותבת הוא יותר מכזית, אבל הוא לא מגיע לשיעור של קבצה. קצת פחות משיעור קבצה. והחיוב קראת ביום הכיפורים זה מיך הכותבת. אף על פי שכמו שהזכרנו, גם פחות מזה אסור, אבל החומרה יותר גדולה משיעור הכותבת. לכן, חולה שיש בו סכנה, שצריך לאכול, אומרים לו, אם כבר אתה אוכל, לפחות תאכל בחומרה הפחות. זאת אומרת, אל תיקח את השיעור שלך כותבת, שזה איסור חמור, שיש על זה איסור קראת, אלא תשתדל למעט. אלא אם כן הרופא אומר לו, אתה חייב לאכול 300 גרם בבת אחת, ברצף, בלי שום הפסקה, אז שיוכל 300 גרם. אבל אם הרופא אומר לו, וככה זה בדרך כלל, חולה שיש בו סכנה, לא חייב לאכול הכל בבת אחת. אומרים לו, העיקר שתאכל. אז מה יעשה? לפני יום הכיפורים, כבר יכינו, ייקחו פרוסות וישקלו אותם, ואם לא שקלו לפני יום הכיפורים, אפשר לשקול ביום הכיפורים עצמו, רק כמובן, לא במשקל חשמלי, אלקטרוני וכדומה, אלא במשקל מכני. ואם אין משקל, אז ישארו, לפי אומדן דעת, לקחת שיעור של 30 גרם. 30 גרם זה ודאי פחות מחכותבת, כי זה פחות או יותר, זה השיעור של כזית, וחכותבת זה הרבה יותר מכזית. אז אם אלה לוקחים שיעור של 30 גרם פרוסה, כולל הממרח שעליו. למשל, אם החולה הזה קשה לו לאכול פרוסה לבד, הוא רוצה לאכול פרוסת לחם ולמרוח משהו. אז ימרחו מה שהוא רוצה למרוח שם, ויניחו על המשקל, יבדקו שהפרוסה עם הממרח שעליו, הגיעה לשיעור של 30 גרם. יניחו את זה בצד, יכינו כמה פרוסות כאלה. של 30-30 גרם, ישמרו בסקיות עד יום הכיפורים. ביום הכיפורים ייקח פרוסה אחת כזו ויוכל אותה. כמובן נוטל ידיים, ברך המוציא לכם מן הארץ, ואוכל פרוסה כזו. לאחר שסיים לאכול את הפרוסה של ה-30 גרם, לא יעבור מיד לפרוסה הבאה, מכיוון שהשיעור הזה יצטרף יחד, יגיע לך כותבת. מה השיעור שמפסיק בין זה לזה כדי להחשיב שתי אכילות נפרדות? שיעור שמוגדר בלשון חז"ל, כדי אכילת פרס. זה שיעור כמות, פרס זה מלשון פרוסה, זה חלק מכיכר שהיה בזמנם, אבל נתנו את זה שיעור כדי להגדיר מהו היחידת זמן שמחבר את הכל לשיעור אחד. אז למעשה, מה יעשה? ימתין 10 דקות בין פרוסה לפרוסה. יש כמה דעות, כמה זה שיעור אכילת פרס. יש אומרים 4 דקות, יש אומרים 7 דקות, יש אומרים 9 דקות. אז הדעה הכי קיצונית זה 9 דקות. אז אומרים לו, תמתין 10 דקות, כך אתה בטוח, יצרת הפסק גמור בין האכילה של הפרוסה הראשונה לבין הפרוסה השנייה. אז אוכל 30 גרם, מפסיק 10 דקות, אוכל עוד 30 גרם, שוב מפסיק 10 דקות, אוכל עוד 30 גרם. עד השיעור שהוא צריך. אם הרופא אומר לו מספיק, שתאכל עד שתרגיש בנוח, אתה לא צריך לאכול הרבה. והוא מרגיש בשתי פרוסות, כבר הוא מרגיש בנוח, אז לא יאכל את הפרוסה השלישית. צריך לאכול גם את השלישית, יאכל הכל לפי העניין. זה לגבי האכילה. לגבי שתייה, מה השיעור של השתייה? בשתייה צריך להקפיד שכל שתייה תהיה פחות מרוב רביעית. שיעור רביעית, רביעית הלוג, בזמנם היה לוג, הרביעית של הלוג, רבע מזה, זה 86 גרם, 86 סמק, לפי השיעורים שיש היום. זה שיעור רביעית. חצי מרביעית, אם אתה לוקח 86, מחלק אותו לשניים, זה 43. רוב רביעית זה 44 גרם. אם הוא שותה רוב רביעית בבת אחת, עובר את האיסור החמור של יום הכיפורים, את איסור קראת. לכן אומרים לו, תשתה פחות מרוב רביעית. אז לוקח 40 גרם, 40 סמק, אפשר לבדוק את זה בבקבוק של תינוק, אפשר למדוד. גם ביום הכיפורים עצמו אפשר למדוד, לראות שזה שיעור של 40 סמק, וישתה את זה, ימתין 5 דקות, לא כמו בין אוכל לאוכל שצריך להמתין 10 דקות. באכילה אמרנו, 30 גרם, הפסקה של 10 דקות, עוד 30 גרם, עוד הפסקה של 10 דקות וכן הלאה. לעומת זאת בנוזלים, שותה 40 סמק, 40 גרם, ממתין 5 דקות, ושוב 40, ושוב הפסקה של 5 דקות וכן הלאה, כך זה לא מצטרף לשיעור של רוב רביעית שזה מחייב אותו באיסור מהתורה. הדינים האלה נאמרו, אף על פי שהחולה מותר לו לאכול, וכשהוא אוכל, כמו שאמרנו, הוא מקיים מצווה. אבל בכל זאת אומרים לו, כשאתה כבר אוכל, תאכל על פי הנדרש, לא מעבר לזה. ומכיוון שמבחינת הסכנת חיים, הנדרש מספיק לקחת את ה-30 גרם להפסיק, אז תעשה את זה בצורה כזו כדי לצמצם. ואם אין ברירה, אז יותר.
רק כמובן, שהזכרנו קודם, שצריך ליטול ידיים לברך המוציא לחם מן הארץ, כשהוא אוכל כזית של 30 גרם, הרי כל השנה אדם שאוכל כזית, נוטל ידיים בלי ברכה. רק אם הוא אוכל קבצה 56 גרם, אז נוטל ידיו ומברך על נטילת ידיים. וכאן שאוכל רק 30, אז נוטל ידיים, לא מברך על נטילת ידיים, מברך רק המוציא לחם מן הארץ על האוכל. ולאחר שסיים את ה-30 גרם האלה, והפסיק ואכל עוד 30, כמה שצריך, מברך ברכת המזון, ובברכת המזון אומר יעלה ויבוא. אף על פי שבמחזור של יום הכיפורים אף פעם הוא לא ימצא את ברכת המזון. שם לא יכניסו את ברכת המזון למחזור של יום הכיפורים. אבל הוא יכול לקחת סידור רגיל, לומר את יעלה ויבוא. אמנם שם אין את כל הפירוט שם, זה ביום חג המצות, ביום חג הסוכות, אין שם ביום הכיפורים. אז הוא יגיד לבד, בנוסח של יעלה ויבוא בברכת המזון, יאמר ביום הכיפורים הזה, ביום סליחת האבון הזה, לרחם בו עלינו, עם כל הנוסח שיש אחר כך בהמשך. נראה את ההלכות העיקריות שנוגעות לערב יום הכיפורים. חז"ל למדו מפסוק בתורה, שכמו שיש מצווה לצום ביום הכיפורים, יש מצווה לאכול טוב בערב יום הכיפורים. כלומר, לא בלילה כמובן, לפני השקיעה, אבל בשעות היום יש מצווה לאכול יותר מיום רגיל. המשילו את הדבר, משל, למלך שאוהב את בנו, והוא יודע שמחר בנו צריך להיכנס לחדר ניתוח, וצריך לצום לפני הניתוח הזה, וכואב למלך על הבן שמחר הוא צריך לצום, אבל מה אפשר לעשות? צריך לצום. הוא עשה איזה עניין שמחייב אותו ניתוח כדי להתרפא. אז אומר לו המלך, תאכל, תשתה היום, ביום שלפני, מפנק אותו בהרבה אכילה ושתייה, מבטיח לו פרסים, העיקר שיוכל וישתה, כדי שמחר יהיה לו יותר קל לצום. כך גם, אף על פי שעם ישראל חוטא מדי פעם ונכשל, מה לעשות? בני אדם, אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, ולכן צריך לצום ביום הכיפורים ולהיטהר מכל האבונות. אבל אומר לו הקדוש ברוך הוא, תאכל ותשתה ביום ט' בתשרי, ביום שלפני, עד סמוך לשקיעה, עד לפני השקיעה, כמו שנראה בהמשך, ואני נותן לך שכר כאילו צמת יומיים. עד כדי כך, החשיבות של האכילה ושתייה ביום ט' בתשרי היא חשיבות גדולה ונכבדה. בהרבה עדות נוהגים לעשות כפרות באמצעות תרנגולים. למעשה אפשר לקחת גם כסף, זה חשוב מאוד, או על ידי תרנגול לעשות את הכפרות, או על ידי כסף. שלוקח את הכסף הזה, מסובב אותו מעל ראשו 3 פעמים, כל אחד לפי כוחו, כמה ממון שהוא יכול לתת לצדקה לפי היכולות שלו, מסובב על הראש ואומר זו כפרתי, זו חליפתי, זו תמורתי. הכסף הזה ילך לצדקה, ואני אכנס לחיים טובים וארוכים ולשלום. כך אומר 3 פעמים. ואם מסובב כסף מעל ילדיו, אז אומר, זה כפרתך, זה חליפתך, זה תמורתך. יש הרבה עדות שנוהגים לעשות את זה עם תרנגולים. זה לא חובה, אבל יש שנוהגים לקנות תרנגול לכל בן מהבנים שבבית, ותרנגולת לכל בת מהבנות שבבית. אם התקציב לא מאפשר להם, קונים תרנגול ותרנגולת. תרנגול אחד לכל הבנים, תרנגולת אחת לכל הבנות. ומשתדלים שהתרנגול יהיה לבן, תרנגולת לבנה, על שם הפסוק, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו, ומסובבים ואומרים, זו כפרתך, זו חליפתך, זו תמורתך, התרנגול הזה ילך לשחטה, ואתה תיכנס לחיים טובים וארוכים ולשלום. הוא עושה את זה על עצמו. כמובן צריך להיזהר בכל העניינים האלה, לעשות את הכפרות בעדינות שלא יצר בעלי חיים, כשמסובב את התרנגול, מרוב שיש המונים, עלולים כבר לשכוח שמדובר ביצור חי, ויש הלכות צער בעלי חיים, איזה עניין יש לעבור איסור של צער בעלי חיים בערב יום הכיפורים. אז אם עושים את הכפרות בתרנגולים, יעשו בצורה עדינה, מכובדת. לאחר מכן שוחטים את העוף, צריך מאוד להקפיד שיש שוחט ירא שמיים, יש לפעמים עומס גדול על השוחטים בערב יום הכיפורים, לכן יש כמה פוסקים כתבו שעדיף לעשות את הכפרות יומיים שלושה לפני כיפור, אף על פי שהמנהג המקורי הוא על ערב כיפור, על ערב כיפור בבוקר. אבל אם יש עומס גדול, אז עדיף להקדים יומיים שלושה, ולדעת שלא חלילה מגיעים להכשלת האנשים שיוכלו אחר כך עופות שנשחטו שלא כדין. השחיטה עצמה אין בצער בעלי חיים. בספר המהפך הבאתי בהרחבה את המחקרים שנעשו בעניין הזה, דבר מדהים, איך שהמבנה של העופות הטהורים והבעלי חיים הטהורים עשויים בצורה שאין אפילו צער בעלי חיים, אפילו לא לשנייה אחת. את התרנגולים האלה, או שנותנים לארגונים שמחלקים למשפחות נזקקות, או אפילו אדם בעצמו, מותר לו כמה להכשיר, לדעת את ההלכות, איך להכשיר את העוף לאכילה, ומותר להם לאכול את זה, ואת הכסף ייתנו, את התמורה ייתנו לצדקה. אבל אדם שאומר, מאיפה אני עכשיו אביא עוף, זה לא בשבילי, קשה לי וכו', יכול
לקחת את הכסף, לעשות מעל עצמו את הכפרות, ואת הפדיון כפרות לתרום לארגונים שהם פעילים בעם ישראל, במה שיש נתינה לזולת, או נתינה רוחנית, או נתינה כלכלית, לישיבות, לכוללים, לבתי כנסת, לתת את הצדקה למקומות של קדושה ושל תורה וזיכוי הרבים. מכיוון שעבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מחפר עד שיפייס את חברו, חשוב מאוד בערב יום הכיפורים לבקש סליחה מכל מי שהוא יודע שחטא לו. אם הוא יודע במשך השנה ערבתי עם השכן, פגעתי, העלבתי בעבודה, בעל ואישה, אז חשוב שיתפייסו אחד עם השני. ואם האחד לא מבקש סליחה מהשני, אז הבעל יגיד בפירוש, אני מוחל לאשתי על כל מה שהיה במשך השנה, האישה תאמר לעצמה, אני מוחלת לבעלי על כל מה שהיה במשך השנה, אבל מאוד מאוד צריך להקפיד לבקש סליחה מההורים. מאוד חשוב, מי שהוריו עדיין בחיים, כמה חשוב לנצל את הזמן שהם עדיין חיים, וגם אם הוא כבר נשוי, משפחה וילדים, ירים טלפון להורה, יתנצל, יבקש סליחה, אם פגעתי משהו במשך השנה או כל החיים, אם הוא עדיין לא ביקש סליחה אף פעם, אז יבקש, אם פעם במשך החיים, במי לא, מי יכול לומר לעצמו שהוא אף פעם, לא, תמיד הוא היה בסדר עם ההורים. כל אחד לפעמים יש איזה משהו, כל אחד לפי מצבו, אז לבקש סליחה מההורים, וחשוב שכל אדם יאמר שהוא מוכל לכל מי שצייר והכעיס והקנית אותו. אף על פי שלפעמים יש לו טינה וטענות כלפי אנשים שהציקו לו במהלך החיים. לפעמים יש קלות, יש להם טענות של שנים כלפי החמות. החמות כבר בעולם האמת מזמן, והיא עדיין יש בליבה טינה, ואפילו מספרת לילדים כמה סבתא שלכם עשתה לי צרות. זה גם לא בריא לשאת טינה וכאבים כאלה בפנים. וגם מצד העניין, מה יצא מה... מה שהיה, היה, חשוב למחול ולסלוח, להגיד שהיא מוכלת וסולחת. וכשאדם מוכל וסולח לחברו, משמיים נוהגים איתו מידה כנגד מידה. אף על פי שהחברו היה באמת לא בסדר, ובכל זאת הוא מוכל לו, גם משמיים מחזירים לו כנגד זה, מכילה, זה דין של מידה כנגד מידה. לקראת הערב, אף על פי שאמרנו שיש מצווה לאכול ולשתות בערב יום הכיפורים, זה עד סמוך לשקיעה. אסור להגיע עד השקיעה ממש, כי יש מצווה מהתורה להוסיף מחול על הקודש. כלומר, לקחת מעט מהזמן של יום החול, של ערב יום הכיפורים, ולהפוך גם אותו לקדושת יום הכיפורים. האדם בדיבור יכול להוסיף מעט זמן, לא יכול מהבוקר להגיד מקבל כיפור, אבל סמוך לשקיעה חשוב מאוד שכל אדם יקבל עליו תוספת יום הכיפורים. וזה באמת מה שעושים בבתי כנסת, שלא מתחילים את התפילה מאוחר אחרי השקיעה, אלא בדרך כלל רבע שעה, 20 דקות לפני השקיעה, כבר מתחילים את הפיוט שיש לפני תפילת ערבית, לחיילי או כל עדה לפי מנהגה, וכדי להוסיף מחול על הקודש, אנשים כבר באים, מקבלים עליהם את התוספת של יום הכיפורים. נשים, ברוב המקומות אצלנו נוהגים שאנשים מדליקות, כמו שמדליקות נר לכבוד שבת, לפני כניסת השבת, גם לקראת יום הכיפורים מדליקות. מדליקות נר ומברכות אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, להדליק נר של יום הכיפורים. ואם יום הכיפורים חל בשבת, אז מברכות להדליק נר של שבת ויום הכיפורים. שהחיינו, ישאירו לבית כנסת ששם מברכים שהחיינו. אשכנזים, יש הרבה מעדות אשכנזים, שאנשים מברכות שהחיינו בהדלקת נרות עצמה, ואז גם מקבלות עליהם את הצום באותה שעה. בנשים ספרדיות, עדיף שרק יברכו להדליק נר של יום הכיפורים, ואת ברכת שהחיינו ישאירו לכל נדרה ששם מברכים הגברים בבית הכנסת, ומוצאים ידי חובה את כל מי ששומע, אז זה עדיף יותר בצורה כזו. אם היא לא הולכת לבית הכנסת, אז אחרי שהיא מסיימת את ההדלקה, אז תברך את השחיינו, גם אישה ספרדית, אבל לא לפני שהיא מדליקה, אלא רק לאחר שסיימה את ההדלקה, אז יכולה לברך ברכת שחיינו. בפסוק כתוב בישעיה, אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג, לקדוש השם מכובד. שבת, וקראת לשבת עונג, זה יום שבת. לקדוש השם מכובד. קדוש השם זה יום הכיפורים. יום שהקדוש ברוך הוא קידש אותו, נתן לו מעלה מיוחדת. על יום הכיפורים כתוב שבת שבתון. זה יום מיוחד. זה נקרא קדוש השם. על השבת נאמר וקראת על השבת עונג. יש מצווה לענג את השבת. יום הכיפורים לא כך. הרי לא אוכלים ולא שותים. זה יום של עינוי. לכן הוא אומר לקדוש השם מכובד. על פי שביום הכיפורים צמים, אבל צריך לכבד את יום הכיפורים. לכן חשוב לפרוס מפה לבנה על השולחן בבית, כמו בשבת, אף על פי שאין סעודה, אבל פורסים מפה לבנה על השולחן, לובשים בגדים יפים, מי שיכול להרשות לעצמו ללבוש בגדים לבנים, יש לו בגדים לבנים, הוא יכול אפילו לקנות במיוחד,
שיהיה לו בגדים לבנים ליום הכיפורים. זה חשוב ללבוש לבן ביום הכיפורים, שבהם אנחנו דומים למלאכים, ללא אכילה, ללא שתייה. כתוב שאותו קטגור שמתקטרג במשך כל השנה, ביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא שולח אותו לחופשה. כמו מלך שאוהב את מי שצריך להתדיין בפניו באותו יום, והוא יודע שהקטגור יתווכח ויעשה לו שם הרבה בעיות, אבל פי שהוא המלך והוא קובע, אבל הקטגור יכול לעשות בעיות. אז שולח אותו לחופשה, כדי שהוא יוכל לדון את אהובו, כמו שהוא מבין באותה שעה, לפי החרטה האמיתית של האהוב. כך הקדוש ברוך הוא שולח את הקטגור הזה, שלא יקטרג ביום הכיפורים, ועם ישראל דומים למלאכים, אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בכל רם, לא כמו כל השנה שאומרים בלחש. כי דומים למלאכים באותה שעה, כשמתכנסים בבתי כנסת, נמצאים עם תליתות, זמן מאוד גבוה, מאוד נשגב של סייעתא דשמיא, ששערי שמיים פתוחים מבחינה רוחנית, ואדם יכול לפעול גדולות ונצורות על ידי שהוא מטהר את עצמו. כשמגיעים לבית הכנסת, יש את התפילה הנשגבת, תפילת כל נדרי, שבכל הקהילות בעם ישראל מקפידים מאוד על התפילה הזו, לעשות אותה ברגש גדול, בהתפעלות גדולה. התפילה הזו יש לה גם משמעות בעולם הזה, וגם משמעות רוחנית בעולמות העליונים. מבחינת עולם הזה, יש כאן את התרת הנדרים, נדרים שלא זוכרים. אם אדם זוכר נדר שהוא נדר, לא מועיל לכל נדרי. צריך ללכת ולרב שיעשה לו התרה. אבל אם יש נדרים שהוא לא זוכר שהוא נדר, הכל נדרי, יש לו את הכוח לבטל את הנדרים האלה. הזוהר הקדוש אומר שכשאנחנו עושים כל נדרי כאן, הרי אדם סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים, השורש נשמתו פועל בעולמות רוחניים. זה זוכה אדם שמשתתף בתפילת כל נדרי, שגם אם חלילה יש עליו איזה גזרה מלמעלה, שהיא גזרה בנדר ובשבועה, יש כל מיני גזרות, יש גזרות קלות שקל לבטל אותן, יש גזרות קשות שעל החטאים מסוימים נגזר עליו גזרה קשה בנדר ושבועה מלמעלה שזה יתקיים. אבל כשעושים כל נדרי כאן בליל יום הכיפורים, פותחים את כל השרשראות של הנדרים והשבועות שיש בעולמות עליונים. כך אומר הזוהר בפרשת פנחס, בדף רשנון ה', כדאי לראות את זה שם בפנים, מה הכוח של כל נדרי בליל יום הכיפורים. לכן מאוד חשוב מי שזוכה לקנות את הספר תורה של כל נדרי ולברך את ברכת שהחיינו, לדברים עצומים ונפלאים ששווה מאוד וכדאי מאוד להשקיע בדבר הזה. רק יש בזה עדות שונות, מנהגים שונים בין העדות מתי לומר את כל נדרי. מנהג האשכנזים לומר את כל נדרי לפני השקיעה. למה? כי ביום הכיפורים, כמו בשבת, לא מתירים נדרים, אז עושים את זה לפני השקיעה. אבל יש גם ספרדים שנהגו כך, אבל הרבה מהעדות של הספרדים נוהגים לומר כל נדרי לאחר שקיעת החמה, לאחר צאת הכוכבים, וגם זה בסדר גמור, בפרט שמהזוהר משמע שצריך לומר דווקא בליל יום הכיפורים את כל נדרי. בכל מקרה, גם אותם שמקדימים, יזהרו לא להקדים יותר מדי שעה לפני השקיעה, שלא להכביד על הציבור, אלא ימצאו דרכים איך לעשות את זה, כגון שימכרו את העליות בשבת שלפני, ימכרו את הכל נדרי בשבת שלפני, או את הפיוט של לך אלי יאמרו במהירות, או שיאמרו אותו לאחר כל נדרי. העיקר שלא יהיה הכבדה על הציבור, כדי לא להטריח במוצאי החג. כי אם מתחילים מוקדם מדי את הצום, זה מטריח יותר. אנחנו הנהגנו בבית כנסת אצלנו לעשות הבדלה לאחר נעילה, לפני תפילת ערבית, כדי להקל על אותם אנשים שהם חלשים, או נשים הרות וכו', ויהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יקבל תפילתנו ברצון, לחיים טובים ולשלום, שהשנה תהיה שנה טובה ומבורכת, כתיבה וחתימה טובה, אמן ואמן.